שלום, אני אולגה, ואני רוצה להציג לכם את הפרויקט החדש שלי, עברית בריצה. למה בריצה? אולגה, את יושבת. אז ככה, קודם כל, אני שונאת לרוץ. אני זוכרת את עצמי תלמידת בית ספר, כיתה י', אנחנו רצנו מסביב לבריכה ליד מנזר נובודביץ' במוסקבה. כמה רצנו בבית ספר? קילומטר וחצי. כולם רצים ואני זוחלת. שונאת לרוץ. אבל אני לא אוהבת לעשות דברים בלי הכנה, על הדרך. ואני רוצה להקליט סרטונים בעברית. ככה, על הדרך. מה שבא לי לראש, איפה שאני נמצאת, הנה עכשיו אני נמצאת בחצר הבית שלי, זה חצר הבית שלי מאחורי הגב שלי, ולספר לכם סיפורים, ולשתף אתכם במה שאני חושבת, להראות לכם את מה שאני רואה, בעברית. ואתם לאט לאט, בריצה, אבל בריצה איטית, בלי לחץ. תלמדו להבין עברית מהשמיעה. תקשיבו לסרטונים האלה. תעשו כמובן לייק, תעשו סאבסקרייב, תעשו שייר, שיתוף, תכתבו קומנטס, תכתבו תגובות, תשאלו שאלות, אל תתביישו לשאול שאלות, אני אשמח לענות. וכך לאט לאט אתם תלמדו להבין עברית מהשמיעה, תתקדמו, ואני אספר לכם את מה שיש לי לספר. אז אל תשכחו, לייק, שייר, שיתוף, קומנטס, תגובות, ונתראה בסרטון הבא.